שלום. עמוד קופרף בית. פסקה שני, פסקה נשמות. שורה תשע. הרשעים בעלי הפרינציפי. הכוונה, עקרונות. זה לא רשע לתיאבון, זה רשע מתוך עיקרון. הוא לוחם על העקרונות. זה דומה לאחיס. אם כי זה לא זהה, כי להכעיס, זה להכעיס את ריבונו של עולם. וזה לא ברור שהם רוצים להכעיס את ריבונו של עולם, כי הם לא מאמינים בריבונו של עולם. אבל זה דומה. הנה כתוב בו, הפושעים להכעיס ולא לתיאבון. זה מתוך עיקרון. כמו שבהלכה יש שוגג, מזיד ומרד. שוגג, הוא לא ידע שאסור. מזיד, הוא ידע שאסור, אבל יצרו. ולכן הסימן, מזיד לא שוויק. היתרה ועביד איסורה. אם יש לו אוכל כשר ולא כשר, יאכל כשר. ומרד, דווקא הוא יאכל לא כשר. אבון, חטא, אבון ופשע. מעניין, כתוב על ציון גואל, הוא לשווה פשע. אבל פשע זה הכי חמורים, נכון. אבל שווה פשע, כשהוא עשה תשובה, זה הכי עליונים. למה? כי הוא מוסר את הנפש על עקרונות. עכשיו, כשהוא עשה תשובה, אז זה יהיה בשביל עקרונות קדושים. אז מי שעושה פשע הוא החמור, אבל כשהוא שווה פשע הוא הכי טוב, הגיוני. וכן, הרשעים בעלי הפרינציפים, הפושעים להכעיס ולא לתיאבון, נשמה גבוהה מאוד, כי הרי הוא לוחם על עקרונות. הנה יש פה אוכל, זה כשר? כן, אז אני לא אוכל, אני צם. אז הוא מקריב.
לא שומעים. לא שומעים את הרב. שומעים? שומעים? אנשים רוצים לעשות רעידת אדמה. כן, כן, עכשיו שומעים, תודה. רוצה את הכל. אז הוא מסביר שם שזה לא נכון. מי עושה רעידת אדמה? הקדוש ברוך הוא עושה רעידת אדמה. לא אנחנו. אתה לא מורשה להרוס את הכל. הנשמות של עולם התוהו במובן החיובי, הם בונים עולמות יותר עליונים, ומתוך כך, באופן טבעי, העולמות היותר נמוכים נופלים. אבל הם לא שבעי רצון מעולמות הנמוכים. אז מה הם עושים? בונים עולמות יותר עליונים. טוב מאוד. אבל אלה הורסים. ומה אתה מציע? שום דבר. בחרו בהרס, והנה מהרסים, העולם מתשטש על ידם, והם עמו. גם הם נהרסים. לא אכפת להם. תמות נפשי עם פלישתים. טוב, תמות נפשי עם פלישתים של שמשון, זה צדקות, כן? ביטוי כזה. זה נכון שהעולם הוא לא טוב. אבל מה אתה מציע? מה אתה מציע? המדינה הזאת היא לא שווה. כן, שמתי לב. אז מה אתה מציע? שלטון טורקי או שלטון בריטי? מה, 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 מה אתה רוצה? אבל תמצית האומץ שיש ברצונם היא הנקודה של קודש. יש איזו נקודה טובה, האומץ. קודם אמרנו הפרינציפים, עכשיו אומרים האומץ, אותו דבר. אידיאליסט, אותו דבר. כן? בעלי הפרינציפים שעושים עבירות מתוך עקרונות, זה בגלל שהעולם הדתי שהם מכירים הוא קטן ביניהם, אז הם רוצים אחרת? כן, כן. אנשים חילקו סנדוויצ'ים עם חזיר ברחוב בן יהודה. כדי למחות בחוק שאסור להודיה למכור חזיר, לגדל חזיר. אז יש נקודה, גם במאמר הדור, הוא מדבר על זה הרבה. עוזבים את התורה. אבל אותם בני הנוער הם אידיאליסטים. למי הוא מתכוון שם? הוא מתכוון לנוער ברוסיה הקומוניסטי. העולם הזה עולם רקוב. כי יש אי צדק, יש עשירים שחיים בארמונות, יש עניים שאין להם מה לאכול. אז זה לא יהיה אפשר ככה אותו עולם. צריך להחריב את אותו עולם. כן, ומה אתה מציע? מה אתה מציע? למעשה, הם החריבו את שלטון הצארים, שבאמת היה מושחת, אבל השלטון הקומוניסטי היה עוד יותר מושחת, לאין ארוך. הרוסים הלבנים באמת רשעים. אבל כשבאו הרוסים האדומים, פתאום הרוסים הלבנים, לא כל כך נוראים. הרסו. לא בנו דבר אחר במקום. גם תשאל, אנשים באים מרוסיה. הרוסים, הם רעים? לא, לא. יש רעים, יש טובים.
אבל הקומוניסטים הם רעים. ככה הם אומרים. שכשהיא נספגת אל הנשמות, המשוערות במהלכם, היא נותנת להם את עוז החיים. מה זה הנשמות המשוערות במהלכם? שקטות, יציבות, עולם התיקון, לא מהפכניות, שזה טוב, הן לא נופלות, אבל הן גם לא עולות. יש פסקה באורות הקודש על ה... שכחתי את שם הפרק. שיש נשמות שהן יציבות. הן לא מתעלות בצדקות, הן לא נופלות ברשות, אלא יציבות. ויש נשמות שהן תוססות, עולות, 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 נופלות, נופלות, נופלות. אז הוא אומר, שכחתי את השמות שהוא נותן. אז הוא אומר שהנשמות מהסוג הראשון, יכולות או לעבוד, או ללמוד תורה. אבל הנשמות מהקבוצה השנייה, הם חייבים ללמוד תורה. אחרת הם יפלו, הם יתרסקו. זה כמו מטוס. מטוס הוא חייב להפעיל את המנוע כל רגע ורגע. אופניים, אתה מסיק לפדל, ממשיך. נעצרנו. לא קרה אסון. אז, כן? אני לא הבנתי את המשפט פה, כאילו, הרב מדבר על אורות, על הנשמות של הטוב, ואז הנשמות של התיקון, לא הבנתי את היחס. הוא אומר שהנשמות של התיקון, יש להם מעלה, הן מתוקנות. יש להם חיסרון, הן משוערות, הן לא מתקנות. הנשמות של עולם הטוב, יש להם חיסרון, אוחזות. יש להם יתרון, האומץ. אז צריך לקחת את האומץ של אלה ולשים באלה. כמובן, אחרי שזה נספג אל הנשמות המשוערות במהלכה. אותן הנשמות נשארות משוערות, תיקינות ועושות עבירות, אבל הן סופגות מהן את האומץ. אוי, מהרע יוצא טוב. ואז הנשמות המשוערות גם מתחילות לזיז דברים וכו' וכו'. היא נותנת להם את עוז החיים. זה ברור. הרע הוא יותר תוסס, מושך מהטוב. לקום לתפילה בבוקר, איזה... קשה. לקום בבוקר, ללכת, לגנוב, ולזה, לתיאטרון מקולקל. יש כוח. הטוב הוא טוב, אבל הוא רדום. הרע, מתלהב, הוא מלא אומץ. אז כשהטוב ייקח מהרע את אומץ החיים. וזה נקרא... על ידי זה הוא גם יהרוג את הרע. זה נקרא ויגזול את החנית מיד המצרי, והרג את המצרי. אז יש מה ללמוד מהרע. זה המסירות. יש מה ללמוד מהמהפכה הרוסית. לא התוכן. אלא ההתלהבות, המסירות וכן הלאה. כן. אם הם סוף סוף נשמות של תיקון, שהם לא רואות כביכול את המעבר, אז איך הם, מה יעזור להם שהם יקבלו את האומץ של הנשמה? לא, אז עכשיו הם מקבלות התקדמות, שכלול, תוספת. קיבלו מהרעים את האומץ הזה. אז הם הרוויחו.
כי אמרנו, הטובות הן טובות, אבל בלי כוח דחף. הרעות הן רעות עם כוח דחף. אז לוקחים מן הרעות את כוח הדחף. ועכשיו הטובות נעשות מלאות מרץ וכו'. כן. אדם שהוא, עם כאלה שהם מהנשמות של העולם הטוב, של הביקורת, של הערות וכל זה, מישהו שהוא שם לב שהוא כזה בן אדם, שצריך כאילו באמת לקחת את הכוח הזה ולהרוס ולתת ביקורת וכולי, לא, בצורה כשרה כמובן, כאילו, לא זה, זה שכאילו, מה הוא אמור לעשות זה? לא, הוא אומר פה, לא צריך ללמוד מהם את ההרס, אלא את אומץ החיים. כי זה, הוא מורכב משניים. יש לו כוח הרס, בשביל להרוס שר אומץ, צריך לקחת גרזן ולשבור. עכשיו צריך לקחת ממנו לא את ההרס, אלא את אומץ החיים. תמיד זה ככה, הניצוצות שיש בעמקי הקליפות. לא לקחת כל הקליפות, רק הניצוצות. אז איך לוקחים? זה לא שאומרים ואומרים, אני אקח, אני אקח. משתפשפים יחד, אז באופן טבעי, סופגים. אז הנשמות המשוערות, זה לא שהם אומרים, הנה, יש פה נשמות של עולם הטוב, בואו נחשוב מה נעשה, זה לא, לא. זה על ידי פגישה טבעית נספג. אבל הם לא תתקלקלנה, כי הם נשמות משוערות. כן, אבל נשמתי על הנשמות של עולם הטוב. כן. איך בן אדם שהוא בנשמה של עולם הטוב, פועל, אמור לפעול. אם הוא רק יערוס לכולי, אם הוא לא יעשה משפח הזה, הוא לא עושה כלום בעולם. אז יש שני סוגים של, ראינו בפעם הקודמת, לפני הקודמת, שני סוגים נשמות מעולם הטוב. יש שהורסים והורסים, יש שהורסים ובונים. כמו הרב קוק, הוא נשמה מעולם הטוב. הוא בונה את הספר הזה, שזה סינית. ועל ידי שלומדים את הספר הזה, הרבה דברים שלמדת קודם, נראים, קטנים, וכו' וכו'. כמו שאמר לי הרב אליעזר ולדמן, הוא אומר, כשלמדתי באמריקה, בישיבה של הרב יצחק הוטנר, שהוא תלמיד חכם גדול ועמוק, חשבתי שכל הדברים האלה הכי עמוקים שבעולם. הגעתי לארץ, למדתי את הרב קוק, הכל התגמד, הכל בטל ומבוטל עכשיו. זה הכוונה. זה לא שהוא הרס. על ידי הבניין העליון, כתוב למעלה, המעולים יודעים גם לבנות את העולם ה... נהרס. אז הם הורסים. כן. הם באמת הורסים. יש הרבה באורות התורה, בתוספת פנימיות. האמונה הגדולה הורסת את האמונה הקטנה. האמונה הגדולה הורסת את האמונות התפילות. אבל פי שגם אמונות תפילות, זה גם אמונה. אז יש יהודי, יש לו אמונות תפילות. היום, הבוקר, שאלה ב-SMS. האם אני יכול לומר ברכה להצלחת אחותי? אני אוכל תפוח, מברך על התפוח, להצלחת אחותי. זה נכון, אבל אני לא חושב שהוא אוכל את התפוח להצלחת אחותו. הוא אוכל את התפוח כי הוא רעב. וגם בלי אחותו הוא יברך. אבל בסדר. לפעמים באים לניחום אבלים, אומרים, תאכל לעילוי נשמת המת. אז אני בא, אני גם אוכל. בוטן אחד, ברכה ראשונה, כן, בוטן אחד בראשך האדמה, שקד אחד, לא, קודם שליש כוס מים שהכל, בוטן אחד, שקד אחד,
עוגיה קטנה, זהו. אמרתי, 4 ברכות, לעילוי נשמת. אבל לא אכלתי טונות, אכלתי תראו, נכון? אחרת לא הייתי אוכל, ואני אוכל בשביל זה. אבל אם אדם ממני אוכל, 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 והוא חושב שזה לעילוי, זה גם נכון, זה אמונה קטנה, שנראית לפעמים מגוחחת. אבל בתוך הגיחוך הזה יש נשמה של אמונה. הוא מאמין בשם, הבן אדם הזה. הוא מאמין במצוות. הוא מאמין שהמצוות פועלות לטובה. או, הדבר אמיתי. אחר כך אדם מתגדל, אז הוא מבין שכדי להוסיף זכויות למישהו, לא מספיק לאכול תפוח, צריך למסור את הנפש על דברים גדולים וכולו, ולא לאכול תפוח. אז זה נהרס. אבל צריך משהו במקום. טוב, נתקדם בכל זאת. ויותר הן, נשמות מלאכת ההוא, מתגלות באיזה אחרית ימים. בתקופה שלפני הרת עולם, שקודם להוויה יצירית חדשה ונפלאה, בתחום של התרחבות הגבולים, בטרם לדת כוח חוק שמעל החוקים, החוקים. באיזו אחרית ימים? מה, יש כמה אחרית ימים? יכול להיות. אתם יודעי חרמים, אין להם מנוחה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. כלומר, כשהם בעולם הבא, יש עולם הבא אחר, כעולם הבא, עולם הבא אחר. אז יש אחרית ימים, ועוד יותר אחרית ימים. בניין הארץ זה אחרית ימים. קיבוץ גלויות זה עוד אחרית ימים. הקמת המדינה זה עוד אחרית ימים. מלחמות ישראל עוד אחרית ימים. אז יכול להיות עוד אחרית, עוד אחרית, עוד אחרית ימים. יותר מתגלות בזה אחרית ימים. אחרית ימים למה? בתקופה שלפני הרת עולם. כי לפני הרת עולם יש חבלי לידה. יש ייסורים. מה שנקרא חבלי לידה, הרת עולם. שקודם להוויה יצירית חדשה ונפלאה. לצערנו, הרי ראינו, שהאומץ הציוני היה יותר אצל החילונים אצל הדתיים. כי הדתיים, ברוך השם, היה להם עולם בנוי של אמונה ותורה ומצוות. מה אתה בא מבלבל לי במוח עם עולם אחר? בשביל מה אני צריך את העולם האחר הזה? היה בסדר עד עכשיו, יהיה בסדר. אבל החילוניים, העולם הדתי התמוטט. אז הם חיפשו עולם אחר. על אלה חיפשו עולם סוציאליסטי, קומוניסטי, ואלה חיפשו עולם ציוני. ואלה חיפשו עולם ציוני-סוציאליסטי. שניהם בבת אחת. הרבה מהכוחות שבנו את הארץ היו גם סוציאליסטים וגם ציונים. אלא הסוציאליזם, כידוע, בסוף, הוא לצערנו הגדול הגדול פשט את הרגל. אבל הציונות נשארה. מפא"י היא מפלגה סוציאליסטית, מפא"י היא מפלגה סוציאליסטית, איפה היא? יש מפלגת העבודה. כמה זה חבר'ה, יש לו שעה, לא הרבה. ואני לא יודע מה עובדים שם יותר ממה שעובדים מפלגות אחרות. ופעם היה פלג סוציאליסטי של המזרחי. הפועל המזרחי. אין איפה, איפה. שלחמו בשביל סוציאליזם, צדק וזה. אז החילוני הוא ריק.
אז לכן הוא פתוח לעולמות יותר גדולים. הדתי הוא דתי. לפעמים, הדתי, אתה רוצה ללמד אותו דברים עליונים, אורות, הוא לא יודע מה אתה רוצה מהחיים שלו. אורות התורה, בשביל מה? בשביל לדעת למה לומדים תורה. אני לומד תורה, מה אתה בספר הזה ביטול תורה? אבל, אחד הוא... אבל אחד הוא חילוני, אז לפעמים הוא יותר פתוח לרעיונות גדולים. פלא. כן. הרב, התורה לא מצמצמת קצת את כל מי ש... כמו שהרב אמר, את כל מי שנשמות התור ונורים כאלה, כי באמת במציאות אנחנו רואים שדווקא החילונים הקימו את המדינה וכל ההיסטוריה... התורה לא מ... לא מצמצמת. את מי שהוא, לא יודע, מי שיש לו נשמה דתור, אז הוא צריך ללכת ולפעול. כן, ודאי התורה, זה אמרתי קודם, התורה מצמצמת. אצל נשמות התיקון, אבל יש נשמות מעולם התוהו, במובן החיובי. לא, את הנשמות של עולם התוהו, בעולם החיובי, לא. הורסים את הגלות כדי לבנות את ארץ ישראל יותר קדוש, יותר גדול. אבל אנחנו לא רואים את זה בפועל, כן? לא רואים את זה בפועל בגלל שהנשמה שלא שמעו. לא שמעו לגאון מווילנה. שאמר, צריך שיבת ציון. לא שמעו, בספר כל התור. חטא המרגלים נפלו, לא שמעו. גם לרב קוק לא שמעו. יש ששמעו, יש שלא שמעו, אבל הוא לא עשה כזה שינוי של כל עם ישראל. מה זה לא שמעו? לא שומעים. גם בהרבה, גם בישיבות הציוניות וכולו, לא לומדים רב קוק. מה הוא אומר כל מיני מילים וזה? אנחנו מעדיפים ללמוד ספרים של האדמו"ר הזה, האדמו"ר הזה, שזה דברים אישיים שנוגעים לנו, מילים קרובות. אבל אנחנו לא נגיע לספרים האלה, אבל אתה מדמה? נו באמת. אז פעם יש איש עשיר, אמר, תראה, יש שלקחו את כתבי שפת אמת, והסבירו שכל אחד יבין. תעשה אותו דבר, על ספר אורות. אני אשלם. זאת אומרת, הוא ישלם משכורת למי שיעזור לי, הוא ישלם על הדפוס, הוא ישלם. איש עשיר צדיק. אביו של הרב שנור. זה לא סוד, רואים בהתחלה. תודה, תודה. עשיר זה לא הרב שנור. זה אביו, הוא לא עשיר. כי אומרים, אביו של הרב שנור שהוא עשיר. מי זה הוא? אביו או... ידוע. יוחנן בן... מתתיהו בן יוחנן כהן גדול. מי כהן גדול? מתתיהו או יוחנן? מחוקת. אם כן, כרך א', כרך ב', כרך ג', הוא אומר לי, זה לא טוב, גם אחרי כל מה שכך כותב, לא מבינים כלום. אבל פי שיש פירוש בין המילים, יש פירוש למטה, יש פירוש בסוף נספחים, לא מבינים. זהו, אני מפסיק ללמד, מממן. אבל בכל זאת יש לו זכות גדולה, אחרי שהוא דחף, המשכנו, בלי תקציבים, בלי כלום, וזה הוצאנו, 10 כרכים. אבל אני מסכים. אז למה אי אפשר להסביר כמו שמסבירים שפת אמת? כי זה גבוה מאוד, זה קשה מאוד להסביר. מה נעשה?
אז הדתיים, יש להם עולם. ברוך השם, מעולה. יהודים, צדיקים, טובים, יורי שמיים. אז למה שיחפשו משהו אחר? יהודים באמריקה. הוא אומר, אני שומר תורה מצווה. יש לי תלמוד תורה. יש לי ברחוב בתי כנסת ומסעדות ואקליזים בשר כשר. יש לי הכל. מה אני צריך את ארץ ישראל? קשה מאוד להסביר לו. הוא לא מרגיש שחסר לו משהו. אבל האדם החילוני, שיש לו עולם ריק, יכול להרגיש יותר. אל תתבלבלו. זה לא כשכל החילונים עלו לארץ. כשהיה פוגרומים ברוסיה, 97.5% נעו מערב על אנגליה לאמריקה, במיוחד. 2.5% עלו. אבל, זאת אומרת, 2.5% התעוררו לזה שאי אפשר לגור ברוסיה, אבל אמרו, אם כבר עושים חשבון נפש, נפש, אי אפשר לגור בגלות. מתוך צעדו עוד צעד. אבל הדתיים לא חסר כלום. אז זה הנשמות המשוערות. אבל על ידי השפשוף, אם נשמות בעולם הטוב, המקולקלות, אבל הם סופחים את האומץ שלהם. כל מי שדתי הוא בעצם מהנשמות המשוערות? לא, רובם. אבל יש גם הרב קוק, שזה נשמות מעולם התוהו, אמרנו כמה פעמים. אבל התוהו לכיוון של בניין. אז מה? אבל אמרנו, זו אותה שאלה. אבל זה לא שביום אחד שומעים להם. אמרתי, לא שמעו. אחר כך הוספתי, לא רק שלא שמעו, אלא גם לא שומעים, היום. כי אדם, הוא אוהב את הנוחיות שלו. כתוב גם בספר אורות, התשובה. העקשנות לעמוד מצבך. נוחיות, עקשנות, להישאר באותו מצב, לא להתקדם, לא להתעלות, טוב לי ככה. זה הנשמות המשוערות. אבל יש נשמות מעולם התוהו. ונולדות הרבה נשמות מעולם התוהו. כי עכשיו ריבונו של עולם החליט שהגיע הזמן של הרת עולם. צריך מהפכה. אז מופיעות הרבה נשמות מעולם התוהו. אבל שוב יש לבחירה חופשית. ככה או ככה. בילם, כנראה גם כזה. את אשר תברך מבורך, ואת אשר תאור יואר. כלומר, אותו אדם יש לו כוח הבניין וכוח ההרס. אבל יש לו כוח הבניין. הרב קוק כתב, אותו איש, היו לו כוחות אדירים. מישהו כתב לו, איך אתה משבח אותו? אז הוא עונה באגרות, אני לא משבח אותו. היו לו כוחות אדירים, הוא השתמש לרע. הוא אומר, כמו בילם. וכי חכמים שיפרו את בילם כשהם אמרו לו גם כנביא משה בישראל, ונביא כזה ואומות העולם גם זה בילם. אבל הוא השתמש בזה לרע. אז יש אנשים שהם משוערים, לא עושים עבירות גדולות, לא עושים מצוות גדולות. מה זה? יציבות. יש נשמות שהן חופקות עולם. אז או שהן עולות, או שהן נופלות. כן? לא לשאול אותה שאלה עוד פעם, כי זה עייף בסוף. לפי מה שהרב מסביר עכשיו, אז ההבדל בין הנשמות הגבוהות לנמוכות זה הבדל בבחירה? כן, ודאי. זה לא שככה נולדו בלי בחירה חופשית. אביא לכם דוגמה. שתי נשמות גדולות. יעקב ועשיו. תראו, מה הם בחרו? הם תאומים.
אותו אבא, אותו אמא, אותו חינוך, אותו הכל. זה לא ישמעאל הגרזן, מה? שבא מהגר. שגם הגר הייתה נסיכה וכולו, לא סתם. אז זה שתי נשמות, אבל בחירה חופשית. דווקא מה שהרב קודם כאן, שהניצוץ האידיאלי נגע בהם בצורה כזאת, זה נשמע משהו. נכון, אבל זה... יש בחירה חופשית. אני יכול לדבר יפה, ולא לעשות כלום. זה יפה לדבר ולהגיד וזה. אבל זה לא מספיק לדבר יפה. אפשר לעשות. תמיד זה אדם יסוד בחירה חופשית. גם אם הוא נולד כמו עשיו, עבודה זרה, בתי עבודה זרה. אז מה? יש לו בחירה חופשית. אדם, אבל אדם אין לו כל כך בחירה חופשית אם להיות קטן או גדול. יש נשמות קטנות, יש נשמות גדולות. יכול להיות אדם עם נשמה קטנה והוא יגיע לגן עדן וכולו. יכול להיות אדם עם נשמה גדולה ויפול בגיהנום. אז אדם עם נשמה קטנה, הוא עושה דברים קטנים. דברים טובים קטנים. דברים רעים קטנים. נשמה גדולה עושה דברים גדולים, או לכיוון זה או לכיוון זה, כן? האם אנחנו רואים את הדברים האלה שהרב קוק כותב כאן במציאות? כי לכאורה נראה שהציבור החרדי, מי שקם במדינה, שקמנו כמה תתאו שהרב קוק מדבר עליהם, לא כל כך השתנה, לא כל כך לקח מה... אתה אומר שהציבור החרדי לא השתנה. לכאורה לא נראה שהם נהיו כאילו... אתה אומר שלכאורה לא נראה שהציבור החרדי השתנה. כן השתנה. מאוד מאוד. אבל זה לא ביום אחד. הציבור החרדי פעם אמר, הציבור החרדי לא לחם נגד קום מדינת ישראל, ואגודת ישראל, שיגד את הציבור החרדי, ולעשות ברית עם ירדן, להקים פה מדינה ירדנית, עם הסכם עם ירדן, שיתנו לנו להקים תורה ומצוות. הם מטורפים לגמרי. היה להם שגריר. דהן. דהן, לא ספרדי, הולנדי, דהן. יעקב ישראל דהן. ההגנה רצחו אותו. זה מטורפים לגמרי. אחר כך, כשקמה המדינה, הם אמרו, המדינה הזאת תיפול. היא נגד השם. אבל הם התפלגו לשתיים. חלק אמרו, אנחנו נמשיך להילחם נגד המדינה. וחלק אמרו, הרוב, דיעבד, יש מדינה? יש. נראה מה שאפשר להוציא ממנה. אז התפלג אגודת ישראל ונטורי קרקע. אגודת ישראל אמרו, מה זה שונה מהסם הפולני? גם שם היינו נציגים, מה טוב ליהודים. אבל אסור להיות שר. לא, לא, שר לא. כי אז אתה שותף. ונטורי קרתא, אמיות. ואלה שבתוך נטורי קרתא רוצים לשתף פעולה עם הערבים, תשאל נטורי קרתא, הם אומרים, משיגי, משיגי. יהודי פרו-פלסטינאים, לא יודע מה, יהודי משיגי משוגע. אחר כך אגודת ישראל אמרו, אפשר גם שרים. אחר כך אגודת ישראל והחרדים, אחריות. הרבה מאבקים יש במדינת ישראל. אנחנו הולכים, לא אני, אחרים, רבנים משלנו, מדברים עם רבנים גדולים וחרדים, ומבינים. שצריך להילחם על אופייה של מדינת ישראל. הלאומים הדתיים, זה נחלש, ידוע, המזרחי, המבדל, הבית היהודי, וזה קצת מתמוסס. והם מבינים את זה. לא רק לדאוג לציבור החרדי, אלא לדאוג לעם ישראל, היושב בציון ולמדינה. לאט לאט, החרדים... ואף אחד לא אומר עכשיו בחרדים, המדינה הזאת טיפול, טיפול, היא לא טיפול. היא כבר קיימת 70 שנה והיא לא נפלה, הם כבר לא אומרים את זה. הם אומרים, כן, או, זה, הם כן מתקרבים. וגם החילוניים
נעשים יותר יותר דתיים. לאט לאט, היו בהתחלה אנטי דתיים, זה נורא. ציורים, כמו ציורים של אנטישמים, עם היהודים, עם הציפורניים ארוכות מלוכלכות, שסופר כסף תחת הטלית, זה דברים נוראים. עכשיו אין לך כאלה. לא, ודאי יש בודדים, אבל זה לא. הם מתקרבים. המון יש מסורתיים בארץ. וכן מצוות. לייט. אשכנזים. ספרדים תמיד היו. עכשיו זה אשכנזים. זה לא נכון. החרדים נסים לאט לאט ציונים. הציונים נסים לאט לאט חרדים. כמה זמן זה ייקח? יכול לקחת מאות שנים. אבל טוב, התרחקנו מהנושא. מה השעה? אוי, השעה כבר פה. תמצית האומץ, עוז החיים, אחרית הימים, שקודם להוויה יצירית חדשה ונפלאה, אחרית הימים, שיבת ציון, הקמת המדינה, זה מהפכה. אתה צריך נשמות מהפכניות. מהפכניות? זה טוב, לרע, הבנו כבר את החילוק. הקדוש ברוך הוא מזרים נשמות כאלה. אדון כל הנשמות, בורא כל הנשמות. רבי מנשה מאיליה, תלמידו חברו של הגאון מווילנה, אומר, אני רואה נשמות של עקבתא דמשיחא. ולכן השם שלח את הגאון מווילנה. זו מילה נרדפת. עקבתא דמשיחא, בעולמתו, ואחר כך הוא מזכיר. מתגברת חוצפה, חוצפה דעקבתא דמשיחא. וכן, אבל זה לפני 200 שנה. הגאון מווילנה לפני... מאתיים שנה, 300 שנה. כבר אז היו נשמות של עקבתא, שתססו וזה. טוב, אבל אנחנו יודעים, כן, זה לא... עוד לא קמה המדינה בזמן הגאון מווילנה. בתקופה שלפני הרת עולם, הריון, שקודם להוויה יצירית חדשה ונפלאה, צריך נשמות מהפכניות בתחום שעל התרחבות הגבולים. יש גבולים, פורצים את הגבולים. פורצים כלפי מטה, פורצים כלפי מעלה, אבל פורצים גבולים. זה החרדים, כן אומרים. אסור לפרוץ את הגבולים. מסורת. אתה תפרוץ כלפי מעלה, אלה יפרוצו כלפי מטה, לכן? סוגל. נשמות משוערות. בטרם לדת חוק שממעל החוקים. יש חוקים, יש סדרים, עכשיו יהיה משהו מעל. מה שאמרנו. שיבת ציון, בניין הארץ, הקמת המדינה, מהפכות שלמות. אז צריך נשמות מעולם הטוב. או נשמות של כבודה דמשיחא. כמובן, אמרנו, זה לא... לא, לא כל אחד הוא בעלי פרינציפים. בעלי פרינציפים הם בכל זאת. בודדים, אמרנו, ברנר, כן. כשמו, ברנר זה... יודעים מה זה ברנר בצבא. כן, ברנר. אבל הוא היה אידיאליסט, הוא נהרג. כדי לא לעזוב, ובאו ערבים לעשות פוגרומים, והוא לא ברח. נכון. אז יש, כמו כל דבר, יש טוב קטן, יש טוב גדול, אבל במהות, נשמות מעולם הטוב. עכשיו הבעיה, העניין הזה של הטוב, אמרנו, זה לא מתחיל מעניין סוציולוגי, היסטורי, חברתי. זה נעוץ במהות העולמים.
והארץ הייתה טוב. כך השם בורא את העולמים. הוא מביא לפעמים רעידות אדמה, חורבן בית ראשון, כדי שיהיו נשמות אחרות. למה, למה לא רצף? לא, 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 הוא הורס. אבל אמרנו, אסור להרוס, לנו, הקדוש ברוך הוא מותר להרוס. וחורבן בית שני, וחורבן גלות ספרד, וזה האינקוויזיציה, גירוש ספרד, הוא כן מביא. טוב, עד כאן היום, ברוך השם.